בהמשך של טוגה בוקה באילת, כאילו של פרק חלק 5. חלק 9 זה הסוף, כי יש עוד 5 פרקים. אני פה, נכון, ביום של ליה. בואו נתחיל. אוקיי, אז זה היה כיף. אז בואו נלך לעוד מקום. עכשיו זה הבריכה. אוקיי. נבדוק אם יש פה בריכה בכלל. קודם כל בואו נלך לאכול, אבל במסעדה גדולה. זה מסעדה כיפית מאוד. מסעדה מהממת שקוראים לה מסעדת הבננה. סתם זה סופר שלהם, גרים באילת של הבגד. אוקיי, זה לא מסעדה, לא צריך את המסעדה שלהם. טוב, בוא נלך עכשיו לפארק מים אנקיסטי, כאילו זה איפה שזה, אבל אם אתם תכתבו בתגובות שאתם במתח מאוד, אז כאילו תראו שאני עושה סרטון לפעמים של 50 דקות, כאילו לא 50 דקות, זה תמיד לי ככה, כאילו, אז אני אעשה סרטון של 20 דקות, לפעמים אם אתם תרצו, כי זה קרוב מאוד לחול, וזה קוראים לזה, איך קוראים לזה? תמיד משנה. קפריסין. אוקיי. מי שראה בסרטון הקודם, כאילו ראיתי אותו לפני כמה דקות, כאילו סרטון מהלב, פוים. פשוט היה המון סרטונים אז. אוקיי, כולם פה? כן. שלום. לילדה יש בגד ים? לא. את רוצה? כן. סתם. ייי, בגד ים. אני גם תרצה. אז אתה רוצה, זה הבגד ים שלך? אתה רוצה אותו? לא, בא לי אותו. וזה נשמור לעוד מעט. אוקיי, בנות, יש לכם בגד ים וזה? כל מה שצריך? אני אבדוק אם זה טוב. מה אם זה טוב? עדיף את זה. אני זה גם רוצה. אוקיי. עוד מעט. יאללה. בואו. צריך כובע ים? ואני רוצה. כובע ים. לא, טוב. אני צריך כובע ים. רוצים? בואו נראה. קודם כל נתחיל במקומה הזאתי. לא, אין פה כלום. יש פה רק הבריכה הזאתי. בריכה כיפית, אבל זה לא כיף. בואו. כי זה לא מקום כיפי. בואו נעלה לקומה 2. היום הייתי בבית ספר, רק אומרת פשוט, יאללה. בואו נבדוק אם אתם יכולים להיכנס לבריכה. אני יודעת את הכל, יש פה עוד שוד. שאני לא יודעת איך הוא ומה הוא. אני לא יודעת מה הקוד. אוקיי, זה הקוד, אז הנה, תראו את הקוד. בואו נמשיך. הולכים לבריכה. זה הבריכה שלכם. מה? אתם קטנים. בסדר, אני הולכת לבריכה.
קבלי. אדור. סליחה זוזו, אחותי מתגלשת, זוזו. לא נורא, אני אתגלץ פה. אוי, איזה כיף. בנות, אתם רוצות קצת ללכת לבריכה עמוקה? אוקיי. בנות, ילדים, אתם רוצים להישאר? כן, כן. נלך לקומה 3. מוזר. למה תמיד שאנחנו, שהם נהנים בבריכה ואנחנו לא? לא נורא, אנחנו נהיה בקומה של הגדולים של הגיל שלנו. שלום, אני מעריצה שלכם. את רוצה, תראו את מעריצה הילדה הזאת. אין לנו ערוץ כאן. אני צריכה אותה. וואי, תראו איזה כיף זה. יצאתי כאן. זה כאילו ג'קוזי בשבילי, אוקיי? מה את רוצה לעשות? את זה, בואי נעשה את זה. איזה כיף זה, כדאי לך לנקוד. אני מפחדת. קודם כל תנסי את הקטנה. כשזה היה כיף, אני רוצה לנסות את הגדולה. אוקיי, תיזהרי כי היא קצת מפחידה. זה אחד הכיפים. שופה על זה. בואי עוד פעם, בואי נעשה את זה באותו הזמן. 3, 2. זה היה כיף. כן. ידברו לשם. וואו, אני סופר בריכה עמוקה הזאתי. בוא נעשה תמונה. וואלה, זוז מפה. כן, אני בבקשה. אנחנו לא פה. תמונה מהמם. טוב, בואי נקפא. אני רוצה כבר הביתה. כן, היום הזה ממש ארוך. היא רוצה לקחת מה שבא לה, כן. הביתה אצל אבא הכי כיף. מי שלא זוכר בפרק שמע. נפגש מאמא לקצר, ולאחרת זה לא יהיה לנו ימים. לא יהיה לנו ימים, נכון. שזה לא נורא. נבקש מאמא שאנחנו רוצות לחזור, וקשה לנו פה. כאילו כבר הם הלכו לקחת את זה, ובמקום אחת. מה את אומרת? עדיף? אני לא רוצה. אני רוצה כאילו. אני חושבת סבא יתגעגע ויתקשר. אני ממש עצובה. שימי את הבגד ים שלך. ונתקשר אליה. מתקשרים. מה קרה בנו? וזהו, אם חוזרתם נגדם ממש. אנחנו רוצים לחזור הביתה מהעולם הזה. כי היא צודקת. משעמם לנו פה ומעולם זה כיף. אין לי מה להגיד. אז בוא נחזור הביתה. אני מצטערת לפני הביתה. היום אני יודעת שהמלון הזה לא בשבילנו. אני יודעת, זה לא מתאים בשבילי. נכון, זה בשבילי. אנחנו צריכים לדעת עוד היום. את צודקת. כאילו
כאילו להיות עם זה. אבל הזמן שיחזרו, אני יודעת גם זה עצוב, אני יודעת גם לא בא לכם, אבל אנחנו צריכים לחזור. אני מתלבשת. נמאס לי, אני לא רוצה להיות כאן יותר. לא כיף לי, לא נעים לי. אנחנו רוצים עכשיו. בסדר, מלבד אם לא תחפור. קשור יהיה משהו אחר. לא משנה. כל שנייה שאפשר ככה וככה עושים. אוקיי, בוא נארוז. אוקיי, אני גם רוצה להתלבש. נמאס. לא היינו צריכים לבוא למלון הזה. אני יכולה לשים מתחת הבגדים פה. אשמח אם תהיי איתי במזוודה, אם בא לך. כי אין לי מזוודה. אני זרקתי אותה בפח. אני יודעת שתגידי את זה. אוקיי, ליר, איפה אתה? בסדר, בוא נארוז. אני טוב. אתה לא צריך. נחזור, אל תדאג. אני מבטיחה. די שהם ירצו. אנחנו ממש רצינו, אבל פשוט זה לא כיף. בכלל. נכון. זה לא כיף. אנחנו עוזבים עוד היום. אני יודעת. אמרתם את זה 1000 פעם, ולא צריך להגיד יותר מדי. אפילו לא נגענו במקלחת פה. אני יודעת, כאילו כיף פה. אני יודעת שצרחתי עכשיו. למה בכלל אנחנו פה? אתם רציתם, אני לא רציתי. את רצית. הוא רצה, כולם רצו. אבל אני והיא לא. מה אני אעשה? אתם רואים את הדבר שלהם. הם צדקות. זה רק סתיומים. אני יודעת, זה לא כיף אתם לא נהנות. אולי בוא נסדר את הריבות לפי. כן, קשור. לא קשור. זה משפטה שלהם. אני מצטערת בנות. טוב, אני צריך את הילדה. שבי בעגלה. נקח את המזוודות. וביי ביי מלון. מצטערת. תחזיקי עם את המזוודה. בסדר. יש פה עוד מזוודה. הכל פה? כן. אין פה שום דבר. בסדר, בואו נשאר הביתה. אוקיי. חלק, אין יותר חלקים שאת מצטערת. אני מצטערת גם שנסחפנו. בוא נלך הביתה. הבית של אבא שם, ואני לא יכולה לגלות בצד שמאל, הבית שלהם. דקה לוקח לסיעה. התגרשו, לא יודעת למה. הם רבו. אני יודעת על קורס, אני יודעת. כאילו מילקי. יאללה. כמה זמן לוקח להם לחזור? הם אמרו שיחזרו היום. אני שומעת כבר מישהי מתלבטת.
תודה רבה ששמרת עלינו וזה. תודה רבה, אוהבת אותך. תודה רבה, את חברה טובה מאוד. תודה. שמחה מאוד שאת שמרת עלינו. תודה. תודה רבה. קילבי, שמחה מאוד. קילבי, מילקי. אני קוראת לה קילבי. קילבי, מילקי. יום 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 יום. וופ וופ. טוב, אני הולכת לפרק את המזוודה מה שלי. ואני לא עושה את זה. עוד. פה שכחתי אותה בסתירה. מה ששמעת על קיבי. יפפפפפפ. אנחנו ב-20 דקות עכשיו, כי אני רואה שאתם אני חושבת שאתם רואים משהו. ואני מקווה שכן. כן. אני חושבת. אוקיי, אז בוא נפרק את המזוודות. אני הולכת להביא לך את המזוודי שלך ושלך. טוב, אולי אפשר להתחבא. כן, את שותפת. כאילו, עכשיו הם מתחבדים בארון שלה. אוקיי. איזה חדר יפה יש לך. תודה. חשבתי שאת אוהבת רק את שלך, שאת לא מתחשבת. מה? אני אוהבת להתחשב. בסדר. איפה אני אשים את הבגד שלי? למרות שזה לא הבגד שלי, אבל בסדר. יש פה שתי בגדים. וזה שלי. אוקיי, פרקנו את המזוודות. טוב, אני הולכת להביא את המזוודות הקטנות. מזוודה קטנה כבר מחכה בחוץ. בדלת. קילבי בטח נהנתה פה. לא. אני חושבת שהיא בף. אוקיי, אז זה הבגדים לחג. מה טיטול עושה פה? בטעות שמתי אותו, אני אשים את הבגד לחג. מה טיטול עושה? טוב, אז התחתנו. ולעשה דוגמאות. נו. עם המזוודה. אני תולחת לה את המזוודה. לא משנה, טוב, אז עד כאן, זה היה הסרטון שלנו היום. מקווה שנהנתם. אם אתם רוצים שאני אעשה לכם עוד סרטונים כאלה, תכתבו
פה למטה בתגובות, ותנו ותפעילו את הפעמון ותירשמו כמנוי. תודה אם אתם תירשמו. אוהבת אתכם, ביי אוש לב. ניפגש בסרטון הבא.